חז"ל אומרים בגמור בפסוחים, כל מי שתומך בתלמיד חכמים בדרך כובד, זויכה ויושב בישיבה של מעלו, שנאמר, כי בציל החוכמו ובציל הכסף. נשאלת השאלה, היה צריך להיות כתוב בפוסק הפוך. בציל הכסף, היה לו כסף בעולם הזה, אז הוא יהיה לו סדלובו בישיבה של מעלו, בציל החוכמה. למה כתוב בפוסק בציל החוכמה ובציל הכסף? יש הרבה שיש להם כסף, אבל אין להם את החוכמה, אולי יש להם את החוכמה העסקית, מה שאנשים קוראים חוכמה. אין להם את החוכמה האמיתית. הדבר הראשון הוא קודם כל להיות בציל החוכמה, להבין, כמו שהראשי וקודם אמר, הכסף זה לא דבר נצחי, הוא כלי רק לעשות משהו. והנפטר רבי ינקב יהודה, מי שיודע, היה הדוק באנטוורפן ברב חיים מנדלחיים, אפשר להגיד הוא היה המדריך שלו, המלווה אותו, מי אחרי המלחומה, הוא תמיד התייעץ איתו, הוא הכניס בו תחסידה שחייס, הדוד שלי רב חיים מנדלחיים נבוכה, וזה היה רכתיקה בציל החוכמה, על ידי זה הוא התקרב לרבה שלנו כמו שצריך, עשה את הרוצה שלהם כמו שצריך, נתן צדוק וחסד, ממש הכל היה, אפשר להגיד, הוא היה בחיים בציל החוכמה, וכיוון אותו לדרך הנכונה, ובאמת, שיהיה מהליציון שיהיה למעלה בציל החוכמה, בישיבה של מעלה, ימליץ טוב על הבן שרגה שכל כך היה בנפשוי, נפש הקשירו בנפשוי, על כל המשפחה, על כל אלה שהיו קשורים איתו, ושהלאה ימשיך מלמעלה לבקש, ובוודאי המשפחה למטה תמשיך בדרכוי, והשם יעזור בי לעמו וסונצח מוך השם דימו מעל כל פעונים מולי.